מקווה שאין לי שום דבר על העם. שיין. אז היי לכולם, מה נשמע? מה קורה? הרבה מאוד זמן לא עשיתי את זה. הרבה מאוד זמן לא הייתי פה. אני מקווה שלעומת כל שאר השרטונים שאני מצלמת, אני אצליח לערוך את זה ולהעלות את זה. כי כאילו, אני מפקששת, כן? אני לא אתחיל עכשיו לחפור אתכם על איפה הייתי, מה הייתי, איפה היה, מה היה. המחלה שכולנו יודעים שקיימת בחוץ, שהבנתי שהיא פוגעת באחוזי צפייה אם אומרים את השם שלה. אנחנו לא נגיד את השם שלה. הורות, אימהות, אדם בן 2.5. די תפס אותי בהכל, עם עבודה, שינויים בעבודה, ונגדיר את זה ככה שבשנתיים האחרונות אני חושבת שבעיקר, אני לא רוצה להגיד חיפשתי את עצמי, כי זה לא נכון להגיד, אלא יותר נכון, ניסיתי למצוא את עצמי בכל הדברים שקרו בה מאז שילדתי. הערוץ הזה ספציפית סבל מזה המון. אני מנסה לא לוותר על עצמי, אני גם לא הולכת עכשיו לחפור פה, אבל אני כן רוצה לנסות לצלם, להסביר, לדבר, הרבה מאוד דברים עברתי, החל מדיכאון אחרי לידה. ניסיון למצוא את עצמי, ניסיון למצוא מי אני, כי כשאת יולדת, את לא את יותר, את משתנה. ועם המחלה הזאת, ועם כל הפרוצדורות, וזה, וגם יש את זה, שזה גם משהו חדש. אני אדבר איתכם אחרי זה. וכאילו, כן, אז ניסיתי למצוא את עצמי בכל הסיפור הזה. אז אני מקווה שלאט לאט אני אצליח לחזור, מה שכן אני אצליח מהמם, מה שלא אני מצטערת. מי שרוצה עדיין ורוצה להיות איתי, אני באינסטגרם תמיד, שם אף פעם לא עזבתי. אז את מוזמנת לבוא אליי לאינסטגרם, אני מבטיחה לך הרבה חפירות. זה אני פחות חפירות של דיבורים, כי אתם יודעות שאני פחות בקטע, כי כאילו כל מקום העבודה שלי עוקב אחרי באינסטגרם, אבל אני חופרת שמה. יאללה, נתחילה בסרטון. אז אנחנו התכנסנו היום לסרטון של מוצרים שסיימתי, בעיקרון דברים שסיימתי ואני זורקת. יש פה מוצרים שהם פגו תוקף, יש מוצרים שאשכרה סיימתי, אבל אני בשנתיים הקצת האחרונים פחות כל כך היה לי זמן להתאפר או התעסקתי באיפור. אני יכולה להגיד לכם שכמו שאנשים משתנים, גם אני השתניתי, כמו אני בן אדם, אבל גם אני השתניתי. עיקר הדברים שמעניינים אותי זה כבר פחות איפור, בגלל זה שאני מאמינה שאם אני אצליח להעלות את התוכן שאני רוצה, אתם תראו שהדברים והתוכן קצת כן משתנה, זה לא יהיה ערוץ, ובעיקר לא יהיו דברים שתמיד מתעסקים באיפור. אני פחות הספקתי להתאפר, עברנו דירה, למי ששמה לב, יש על זה גם אמורים להיות סרטונים שצילמתי במעבר דירה. עברנו דירה שהיא קטנה יותר, אז נאלצתי להיפטר מהכמויות איפור המטורפות שהיו לי. לא זרקתי, תרמתי את הכל. אז עיקר הדברים שאני משתמשת בהם עכשיו, זה בעצם הדברים שבאמת אני צריכה... יאללה. נתחילה. אז הדבר הראשון שסיימנו פה זה המנקה מברשות של סיגמה, הסיגמה מג'יק. היה לי הרבה הייפ, אני חייבת לציין, אני חושבת שגם אמרתי את זה בפעם קודמת, אחד מהמפורסמים אני חושבת. בסופו של דבר, מהתקופה האחרונה שהשתמשתי בזה, לנקות מספוגיות הוא מנקה מעולה, לנקות מברשות, מייקאפים, מוצרים חזקים, מוצרים שקצת לפעמים מתיישבים על האיפור לתקופה קצת יותר ארוכה, פחות מתאים. ובעיקר השתמשתי בו בשביל ניקוס פגיות, והוא מעולה בשביל זה. זה ספציפית, אני כאילו עושה ככה ומרגישה שיש שם עוד, אבל כשאני לוחצת, הוא לא מוציא שום דבר. גם פעמים האחרונות שהשתמשתי בו זה היה נראה כאילו הוא כבר end of life כזה, אז בגלל זה הוא כבר נגמר וכבר התייאשתי, כאילו אני לא חושבת אפילו שזה דברצ'י כזה תקוע, הוא פשוט נגמר. אני לא ארכוש אותו מחדש. לי פשוט סבון כלים. ומרכך או מסכה על המברשות הטבעיות עושה עבודה הרבה יותר טובה מזה, ואני פשוט רציני חושבת שבשביל ספוגיות אני לא סגורה שאני רוצה לשלם את העלות הכספית של זה נטו בשביל לנקות ספוגיות. יש מוצרים אחרים שאני בטוחה שהם עושים כמעט את אותה עבודה אם לא יותר טוב, אז אני בוחרת שלא לקנות אחד כזה חדש, כי לדעתי פשוט יקר יותר, ולמה עכשיו לקנות משהו שהוא יקר כשיש חלופה יחסית זולה בשוק. וגם זה כאילו אם הסבון כלים עוזר, למה לקנות מוצר ייעודי רק בשביל זה אם זה לא משהו שהוא קריטי? אולי אם הייתי מאפרת, אולי אם הייתי מקצועית, הייתי יותר תופסת בזה חשיבות? אני כמרינה, אחת מן כולם, לא רואה סיבה לקנות. צער נוסף שסיימתי זה
מותר של דרמלוג'יקה, וזה המסיר איפור, הברסלס קלין באום, שכולכם מכירות, גם עליו היה הייפ, אפשר לראות שהשתמשתי בכולו. מוצר מעולה, אני חייבת לציין, מוצר שבא וממיס את כל האיפור בשניות, באמת, בשניות מוריד הכל, בנות שמתאפרות באיפור אפקטים, בנות שמתאפרות באיפור כבד, בנות שמעושות איפורי פנים, מעולה בשבילם כי זה פשוט מסיר הכל לגמרי. אני שאני מתאפרת באיפור שהוא קצת יותר קליל, לי לפעמים זה הרגיש מבאס להשתמש בו, כי כאילו הוא מוצר מאוד מאוד טוב ומאוד מאוד חזק, ואני כזה משתמשת בו בשביל להסיר את הקצת מסקרה, אפילו לא מסקרה, אבל קצת מייקאפ ששמתי, ספטון, צומק, כזה דברים שהם בקטנה, אז זה כאילו הרגיש לי קצת מבאס להשתמש בזה בשביל הקצת הזה, אבל הוא בהחלט עושה את העבודה. מומלץ בחום אם את אוהבת איפור שהוא קצת יותר כבד, אם את צריכה להוריד דברים שהם קצת יותר כבדים, וסך הכל מוצר באמת מעולה. אני הסתבכתי איתו תמיד באזור העיניים, כי כאילו אני לא אוהבת מלא שלבים, אני לא אוהבת גם פדים, גם את זה, גם עוד איזשהו סקווש כזה שמנקים, לא אוהבת את המלא שלבים, אני באמת אוהבת פשוט לשים נקות, ללכת לישון, כי כאילו, באמת. הילד עדיין קם בלילה, אני נראית כמו צרות של החיים שלי כשאני קמה בבוקר. אז אני ספציפית חושבת שזה מוצר מעולה. הוא כן יקר למי שחושבת ומתאים לה המחיר, אבל אני חושבת שאם את באמת בחורה שכל היום מתאפרת איפור שהוא קצת יותר כבד, ויש לך הרבה להוריד ואת באמת רוצה להוריד בשנייה, אני חושבת שדווקא זה יכול להיות נחמד, אחלה של מוצר, אבל אני כרגע, אני לא רואה את עצמי רוכשת אחד חדש, כי אני פשוט מחפשת משהו שהוא יהיה מהיר להכל. כרגע אני לא חושבת שאני אקנה אחד כזה חדש. מוצר נוסף שאני נאלצת להיפרד ממנו, וזה בעצם ההלורוניק אסיד דרופר HD סרום פאונדיישן, וזה המייקאפ טיפות של ביוטיקר. הוא יחסית מלא, כן? כאילו, יש בו יחסית מלא, הוא גם יחסית כבד. מה שקרה איתו, קניתי אותו לפני יחסית הרבה זמן, אפילו יש לי סרטון של נראה, לא זוכרת איזה סרטון יש לי. יש לי סרטון, אני אשים איזשהו פה. הוא די התקלקל לי כי הוא פתוח כבר הרבה מאוד זמן. אנחנו במרץ נהיה פה שנה, זאת אומרת שפתחת, קניתי אותו שנה או שנתיים לפני, אז הוא כבר פתוח הרבה מאוד זמן, אז הוא די התחיל להתחמצן, ברמה אם אני שמה אותו, אני בצבע של גזר, ברמת החמצון, והוא לא היה ככה לפני זה, הוא היה תקין, הוא היה בסדר גמור, אתם יכולות לראות גם את זה בסרטון שאני אוסיף לכם, גם מבחינת זמן פתיחה הוא אמור להיות פתוח מקסימום שנה, אז זה די מסביר את זה. אני לגמרי אקנה כזה חדש, כי אני זוכרת שמאוד מאוד מאוד אהבתי אותו. מתי ומה? אני לא יודעת, אבל אני אקנה לעצמי כזה חדש, כי זה באמת אחלה של מוצר. מוצר נוסף שאני נפרדת ממנו, זה המוצר הזה של איב רושה, שהיה בריליאנס שיין. אני בעיקרון, כשעברתי דירה, אפילו עוד לפני שעברתי דירה, באתי ואמרתי לעצמי, שנייה אחרי שהקטתי את נשמתי מרוב כל הדברים שיש לי בבית ומרוב כל האובר, פשוט אמרתי לעצמי, את לא קונה שום דבר עד שאת לא מסיימת. זאת אומרת, את רוצה לקנות מסקרה? את מסיימת מסקרה. את רוצה לקנות צלליות? את מסיימת צלליות. זה לא קורה, כן. אבל כאילו, לסיים צלליות לא קורה. אני מצטערת על התאורה, פשוט החלון זה הדבר היחיד שיש לי כרגע. התחלתי לאט לאט לסיים את כל המצבורים שהיו לי. זה יכול להיות שמפוים, מסקרות, הכל. כאילו אמרתי, אני לא קונה שום דבר עד שאני לא מסיימת את הכל. ומצאתי את המוצר הזה אצלי, אני זוכרת שקיבלתי אותו באיזושהי קופסה, משהו שקיבלתי מיחץ נראה לי. זוכרת, אגב, רגע, זה נראה לי קניתי, זה הגיע מיחץ וזה גם הגיע מיחץ. קיבלתי זה באיזושהי קופסת יחץ או איזושהי קופסה, אני לא באמת זוכרת, אני מצטערת. וזה הפעם השנייה שמשתמשת בזה, בפעם הראשונה השתמשתי בזה, ובאמת סיימתי את הרוב. פשוט אמרתי לעצמי שזה לא מוצר שהוא בשבילי, אני פחות מתחברת למוצר הזה. בפעם השנייה כשקיבלתי זה די התבאסתי כשראיתי שקיבלתי, כי ידעתי שאני פחות מתחברת למוצר הזה. ואמרתי בכל מקרה ננסה, הננסה לא עובד. גם כשכן ניסיתי להשתמש במוצר הזה, לא הרגשתי שהוא עוזר. וגם זה כאילו מרגיש לי כמו מוצר למלם כזה. כאילו הוא אמור לעשות ברק. אני לא רואה סיבה לשים תכשיר במיוחד בשביל ברק. זאת אני לפחות. או בכלל להשתמש במשהו בסגנון הזה. לא יודעת, אבל שוב, זאת אני, כל אחת בדעתה. מוצר נוסף שהתחמצן והלך לעולמו. לא רק זה, הוא גם נשבר, כן? חסר פה את הקרית. קט וון די, קונצילר מספר L15 בגוון נטרל.
קונסילר מעולה, קניתי אותו כשהייתי בפראג, כשחברה שלי סשה התחתנה. רק שתבינו בן כמה הוא, הבן של חברה שלי סשה, הבן של חברה שלי סשה הוא בן שנתיים, והיא התחתנה שנה לפני זה. הוא כבר התחיל קצת להתחיל להסרחה, עוד כשאני השתמשתי בו, פסקתי להשתמש בו, וניסיתי האמת לפני כמה ימים עוד פעם להשתמש בו, ואז כאילו דברצ'יק הזה נשבר, והבנתי שזהו כאילו. נשאר בו כן קצת חומר, ואני חושבת שפשוט כבר הוצאתי מה שאני יכולה ממנו, וזהו. אחלה של מוצר, אני מאוד מאוד אהבתי את המוצר הזה. פעם ראשונה שמנסה את זה, קניתי כאלה שתיים, קניתי את זה בגוון L15, ויש לי עוד אחד, או שסיימתי, אני כבר לא זוכרת, בגוון L11, כאילו זה הנאצ'ול שתמיד היה קצת קטמטם, והייתי לוקחת גוון אחד מתחת, שהוא קצת יותר בהיר ומבהיר, בשביל לאזן את זה, והייתי משתמשת בשניהם. אחלה של מוצר, אני מאוד אהבתי, מאוד אהבתי להשתמש בו. לא נכנס אובר לכמטוטים שלי, הצליח לעבוד טוב עם הפודרות שיש לי, אני סך הכל הייתי מרוצה. האם אני אקנה כזה חדש? לא. שמתי לב שכשאני קונה מוצרים, אני לא מאלה שעכשיו אקנה ואסיים אותם תוך חצי שנה. אני יכולה לסחוב את זה גג שנה. וכאילו, מבאס אותי, לא יודעת. אני כאילו השתמשתי בזה כבר תקופה ארוכה, ובא לי משהו חדש, אז אני לא אנסה את זה. אז אני חושבת פשוט שאני אלך על חלופה שהיא קצת יותר נעימה לכיס שלי, וגם בשביל לנסות משהו שהוא חדש, כאילו אם אני כבר נדרשת לקנות משהו, אני רוצה לנסות לקנות משהו שהוא חדש, ולא משהו שהיה לי, כי את יותר יודעת, אם יש לי כבר את ההזדמנות לחדש, אז יאללה, בואו נשתמש במשהו שהוא חדש. אם יש לכם המלצות לקונסילר שבאמת הם פחות או יותר דומים, לא יותר כבד מזה כמובן, אז אני באמת אשמח לשמוע, תרשמו לי למעלה. המוצר האחרון שהשתמשתי בו, שנגמר לי, כן, זה נראה לי הכי אחרון, של דרמלוג'יקה, הביולוסום סי איי סרום, גם את זה קיבלתי מיחסי ציבור, אחלה של צר. זה קרם עיניים, קרם עיניים שהוא, אני לא זוכרת אם הוא אמור להבהיר או לא, נראה לי הוא מבהיר, אבל אחד מהקרמי עיניים הטובים ביותר שהשתמשתי בהם, בחיי. אחלה של מוצר, מוצר מעולה, כשהוא נגמר לי נכנסתי מהר לאינטרנט לראות כמה הוא עולה בשביל לקנות לעצמי חדש, וקצת כזה, זה היה בתקופה לא טובה, זה היה בדיוק כשהתחלנו עם המשכנתא וזה, ועברנו והיינו מלא הוצאות, אז כזה אמרתי, טוב, זה קצת יקר לי, אני אקח משהו שהוא קצת יותר זול, אז העדפתי שלא לקנות את זה בקטע נטו כספי, אבל מוצר מעולה, אחלה של מוצר, הוא עושה את העבודה. הבעיה העיקרית שלי היא מתחת לעיניים שלי כמובן, זה כמטוטים, ויש לי כאויות מתחת לעיניים שכנראה אתם רואות, כי עשיתי עבודה לא טובה בהסתרה, האיפור שלי נשאר בעבודה, כי הוא היומיומי שלי, פשוט הייתי צריכה להשתמש במה שכזה יש. מוצר מעולה, באמת, ממליצה בחום, אם אין לך בעיה עכשיו מבחינה כספית להוציא את זה, את העלות של זה, תקני מוצר מומלץ, מומלץ בחום. אני לא יודעת איך זה עובד עם אור שהוא קצת יותר צעיר, אני בת 33, אבל מה שאני השתמשתי בו, אחלה של דבר, מומלץ בחום. טוב, אז עד כאן, זה היה בעצם כל המוצרים. מקווה שעברה לכם צפייה נעימה וכיפית, ונהנתם מהסרטון, ואני מקווה להיות פה גם בפעם הבאה.